טוב, שלום לכולם. אני מנהל בשנים האחרונות את ארגון עד כאן. זה ארגון שעושה תחקירי עומק על הרבה תופעות שפוגעות במדינת ישראל. ובחמש שנים האחרונות אנחנו מטפלים בסוגיית ההשתלטות על שטחי C. אני רוצה להגיד לכם שזה לא עוד תחקיר, זה לא עוד נושא, זה לא עוד פרויקט. בעצם מה שאנחנו רואים מול העיניים שלנו זה בנייה של מדינה פלסטינית על סטרואידים, ובשנתיים האחרונות זה קורה בצורה מאוד מאוד מוגברת. אני פה כדי להגיד לכל מי ששומע אותי וכל מי שרואה אותי, בין אם זה בערוץ, בין אם זה פה, בין אם זה יהיה בעתיד, שהוא יצטרך לחשוב איפה הוא יהיה בעוד 10 שנים, כשתקום המדינה הפלסטינית על שטחי C. בסדר? אנחנו, התופעה הזאת דובר עליה המון, היא קורה כבר במשך עשור, אבל אני אנסה בדקות הקרובות שיש לי להציג אותה דווקא מהזווית של האויב, של היריב, מהזווית של האיחוד האירופאי, שהוא בעצם מי שמתכלל את הדבר הזה, כמה שזה נשמע מוזר, מדינות ידידות, והרשות הפלסטינית שהיא פה בסיפור הזה, הגוף המבצע. אז המשפט שבחרתי פה במצגת, אם אפשר לשים אותו, זה משפט שטבע אותו דוד בן גוריון לפני 100 שנה, כיבוש הארץ, אינו בא על ידי הבטחת זכויות פוליטיות וערבויות דיפלומטיות, אלא על ידי עבודה יישובית ממושכת, השתרשות והתערעות בקרקע. ארץ לא מקבלים, אלא כובשים, אנחנו נכבוש את הארץ בבנותינו אותה. זה בדיוק מה שהצד השני עושה בעשור האחרון. בואו ננסה שנייה להעביר. אוקיי, מה שרואים פה זה בעצם פעולות שקורות בשנתיים האחרונות, אם זה חנוכה של בתי ספר בשטחי C, פתיחה של צירים חדשים, תוכנית, פה בעצם אתם יכולים לראות למעלה תוכניות שהציגו לנו הרשות הפלסטינית, אנחנו כארגון עד כאן הכנסנו עיתונאית ערבית, בעצם היא יהודיה, אבל נכנסה בכיסוי של עיתונאית ערבית, וקיבלה את כל קיבלה את כל התוכניות, וזה מה שאני רוצה להציג לכם בזמן הקרוב. בעצם אנחנו מדברים על 35,000 מבנים, 2,000 קילומטר של כבישים, 220,000 דונם משטחי C שנרשמים בטאבו הפלסטיני, 910,000 דונם של שטחים חקלאיים שעובדו בשנים האחרונות, שטחים שהיו אדמות מדינה או לפעמים קרקעות יהודיות פרטיות ועברו דה פקטו לצד הפלסטיני. 38 מחצבות פיראטיות פלסטיניות שהולכות ותופסות את השטח באדמות מדינה ישראליות, ומול זה 2,400, מול 35,000 מבנים, 2,400 צווי הריסה, שרק 5% מתוך ה-2,400 הזה ממומש. בעצם יש פה מנגנון שמופעל באמצעות 4 זרועות. זרוע אחת זה אותה השתלטות על הקרקעות בשטחי C. הזרוע השנייה זה מניעת רכישת קרקעות, מה שבוצע כל השנים, מאז 1878, מאז תחילת הציונות, רכישת קרקעות, גאולת קרקעות, הדבר הזה נמנע, אם זה על ידי המינהל האזרחי, אם זה על ידי סוכנים של הביטחון המסכל הפלסטיני, מאיזה זמן אני אדבר על זה. ומרשם מקרקעין פלסטיני, משהו שהתחיל ב3 שנים האחרונות, בעצם מוחקים את כל הרכישות שבוצעו על ידי יהודים בשנים האחרונות, ומעבירים את הזכויות בטאבו הפלסטיני לזכויות של פלסטינים, כיוון שהרכישה על ידי יהודים מנוגדת לחוק הפלסטיני. ובסוף פעילות משפטית שמסכלת כל הרס של בנייה בלתי חוקית. עכשיו אני אפעיל את הסרטון, זו פגישה שעשינו בתוך משרדי הרשות הפלסטינית, אנחנו כארגון עד כאן, שלחנו כמה עובדים שנפגשו בכיסוי. אני רוצה שתשמעו איך ג'יהאד רביע, אם אתה יכול להפעיל את הסרטון, איך ג'יהאד רביע, מי שמוגדר כמנהל הערכה על שטחפים. אנחנו נמנה. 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 يعني احنا بنروح بنبني بدون ما ننسق مع الجانب الاسرائيلي اطلاقا لا نطلب تصريح ولا نطلب موافقه ولا شيء مستمر في البناء بيحاول يزعجنا بيوقفنا بيودي اختارات بيصادر معدات ولكن احنا مستمرين احنا حق المجتمعات هاي علينا نقدم لها الخدمات هاي ونبنيها ومشكور الاتحاد الاوروبي
ووزارة المالية عندنا والصناديق العربية مشكورين دعموا. احنا اشتغلنا مع الاتحاد الأوروبي لحد اللحظة يعني مع اللي موجودين في السنة بما يعادل حوالي 16 مليون يورو. في قنوات ثانية بجوز اشتغلنا أخرى بجوز بحوالي 15 أو أكثر من 15 مليون يورو من وزارة. يعني احنا موازنة الحكومة الفلسطينية السنة 70% منها كحكم محلي اللي بحكي موازنة الحكومة المحلية 70% منها في مناطق الجيم. أوروبا مش رقم ضعيف. من المخطط أول سكتش عملناه المخطط مش بشكل ظريف أقول لك تحفون موافقين الإسرائيليين. شو حكى الأوروبا كذا خطط كان شعارنا خطط وكأنه إحنا منحط أمام عيوننا مشكور الاتحاد الأوروبي إحنا بنبني. هلا الاحتلال بهم ممكن يهد ولكن ولا مرة ترددنا. ולהעביר לשקף הבא. בעצם מה אומר אותו ג'יהאד רביע מהרשות הפלסטינית? הוא אומר, האירופאים אמרו לנו, תבנו, כאילו מדינת ישראל לא קיימת. בעצם איך הם... רגע. איך מה שג'יהאד רביע מדבר עליו קורה בפועל? הרשות הפלסטינית מקבלת מימון ממדינות ספציפיות באירופה לתכנן בשטחי יהודה ושומרון טבעות. הטבעות האלה לא מאושרות על ידי המינהל האזרחי. הגוף היחידי שיכול לאשר טבע בשטחי C זה המינהל האזרחי. בכל אופן הן מוגשות. פה יש דוגמה לשתי טבעות, אחת בנבי סמואל, ליד קבר הנביא שמואל, ואחת בסמוך לאלפי מנשה. גם היא המדינה שמימנה אותם, מי תכנן אותם וכמה זה עלה. לאחר מכן... לאחר מכן הם מגישים את זה, ואחרי 18 חודשים, לא משנה אם קיבלו אישור, לא קיבלו אישור, פשוט מתחילים לבנות. כשהאיחוד האירופי מפעיל לחץ על מוסדות השלטון הישראלים, בשביל בעצם לא להרוס את מה שנבנה, וטוענים שזה במסגרת הטבע שהוגשה. עד היום מדברים על 120, מה שהרשות הפלסטינית העבירה לנו, 120 טבעות שתופסים את רוב שטחי יוש. אם אתם מסתכלים על התמונה פה, מה שבירוק זה שטחי A ו-B, ומה שבלבן זה שטחי C. כל הטבעות שאנחנו מדברים עליהן הם ממוקדים לשטחים הלבנים שבין השטחים הירוקים, מתוך מטרה ברורה לחבר בין שטחי הרשות הפלסטינית ולייצר טבעות חנק על היישובים, אם זה בכבישים ואם זה בשטח הפתוח שמסביב ליישובים. זה בעצם התקציבים, כל מדינה מימנה טבע אחרת, יש את... המימון פה ספציפי על ידי הסכמים מאותה מדינות, דנמרק, שווייץ, צרפת וכולי, סך הכל מגיע ל-50 מיליון יורו בשנים האחרונות. כל הטבעות האלה מתחברים לתוכנית אחת, פה זה התוכנית של נפת ירושלים, שבעצם היא התוכנית להקמת המדינה הפלסטינית. אפשר לראות שבתוך התוכנית הזאת נמצאת העיר העתיקה בירושלים, The Old City, אפשר לראות פה, והיא חלק מאותה התוכנית. שהולכת וקורמת עור וגידים. תשאלו מה יעשו עם היהודים, עם היישובים היהודיים שנמצאו לפי האיחוד האירופאי. זו תוכנית, לא יודע אם ראיתם מקודם את הסמלים, אבל יש פה את הסמל של האום ואת הסמל של האיחוד האירופאי. אז מה יעשו לפי האיחוד האירופאי והאום, שזה גופים חזקים, שמדינת ישראל אפילו לאום מעבירה כספים מדי שנה? פשוט מוחקים אותם, הופכים אותם לאזורי תעשייה. ובנספח שמופיע בכתובים אומרים שאנחנו נשתמש בתשתיות של היישובים האלה כדי לחזק את האוכלוסייה הפלסטינית. זה הישיבות שלהם שמתקיימות גם עכשיו. הנה דוגמה למה שקורה בשטח. בעצם פה זה הטבעות, מה שבכחול בוהק זה הטבעות שנבנו. אפשר לראות פה איזה מדינה מימנה איזה טבע, חלק צרפת, חלק דנמרק, חלק האיחוד האירופי בעצמו. זה הבנייה ב-2010. וזה הבנייה ב-2019, בעצם הולכים וסוגרים את הכביש במקרה הזה שמוביל מאפרת לתקוע במטרה לנתק את יישובי מזרח גוש עציון. הדבר הזה, אותו דבר קורה באלפי מנשה, יש דוגמאות רבות לדבר הזה. במקביל, מה שמתרחש זה מניעת רכישת מקרקעין. במשך שנים יהודים קונים קרקעות ביהודה ושומרון. היום מי שאחראי על הדבר הזה זה פלסטינאי. 116 פלסטינים שעובדים בקמת רישום מקרקעין במינהל האזרחי, כשבן אדם צריך לבוא ולקבל את המסמכים לשם רכישת הקרקעות, הוא פונה לפלסטיני. הפלסטיני הזה בערב חוזר הביתה, והוא נמצא תחת אחריות הביטחון המסכל הפלסטיני.
שמגיע אליו, מקבל ממנו את מלוא המידע, והולך תופס את אותם אנשים שמנסים למכור את הקרקעות ליהודים. בסדר? הדבר הזה בדרך כלל מסתיים. אוקיי, אני תכף אסיים. מסתיים בצורה כזאת של רצח, כולל רציחות בתוך מדינת ישראל. אני פה אדלג על הכל, אני רק רוצה לתת את השקף האחרון, ועם זה אני אסיים. מה צריך לעשות? בסדר? כל אחד פה יכול לשאול את עצמו מה הוא צריך לעשות, איך הוא יכול להשפיע ברמה האזרחית, אם זה מחאות, אם זה לחץ תקשורתי, משפטי, זה הדברים האזרחיים. אבל מדינת ישראל קודם כל צריכה לקבל החלטה שהיא פותחת במערכה על שטחי סי. זה נמצא בהסכמים הקואליציונים של הממשלה הנוכחית, האם זה יצא לפועל? לא. אבל כן, זה חייב לקרות, כי אחרת השטח הזה פשוט ילך לאיבוד. הדבר השני, המינהל האזרחי. זה גוף שכושל פעם אחרי פעם בניהול הקרקעות ביהודה ושומרון. רק בשבוע שעבר יצא ועדת חוץ וביטחון כנגד המינהל האזרחי, בעקבות זה שהוא ניסה להכשיר מחצבות פלסטיניות, והדבר האחרון זה להגדיר לאיחוד האירופי ולאום קווים אדומים. אתם לא יכולים לפעול בתוך השטח שבשליטת מדינת ישראל. תודה.